אם אתה תיקח את הכוח של הגוף, אם תיקח הרגל שיש לך, ותהפוך אותו לקדושה, אתה מבין מה אני אומר? תרתום אותה לקדושה, לא תילחם דווקא. אני שואל את עצמי אם הפאטרן האלטרנטיבי הזה, הסינפסה האלטרנטיבית הזאת, היא בעצם, כמו שאמרת, הרי היא לא תחליפית. היא תמיד תהיה שם. אבל היא מאפשרת לי רגע לצאת להסתכל יותר טוב על השביל הזה, ואולי לבחור מתי אני כן רוצה להשתמש בשביל הזה, שהוא תמיד יהיה ביער, הוא כוסה קצת, נכון? הצלחתי לצאת ממנו. והרמב"ם דרך אגב אומר שאם אתה רוצה לשנות מידה, אתה צריך ללכת לקצה השני לחלוטין, תקופה מסוימת, ואז תוכל להיות באמצע. הוא לא אומר לך להיות כל הזמן צד שני, אתה יכול לחזור לאמצע. לאמצע זה אומר לשלוט. ונראה לי שהדרגה היותר גבוהה בעצם, היא אחרי שעשית את השביל האלטרנטיבי הזה, שהלכת לצד השני, היא יכולת לעמוד על השביל הזה ולהתבונן לו ולהגיד מתי אני בוחר להשתמש בו ולמה. יפה, יפה. וזה מהלך של תשובה אמיתי.